יש גם עוד ציבור, מסיבת הודיה לכבוד השם יתברך, פרסום הניסה. אז היום נעשה, אחר כך נעשה בעזרת השם את ההודעה לקדוש ברוך הוא. אנחנו נמצאים בתורה ד' של הרב ברסלב הקדוש, זכותו תגן עלינו. אנוכי השם אלוהיך, תורה ד', עמוד ג', תנו לכם, זו התורה שמי שיקיים אותה, מי שיישם אותה, מי שיחשוב עליה, ישלים את עצמו בעולם הזה. הוא לא צריך כלום בעולם הזה. היא לא קשה לביצוע. רק צריך שינוי תפיסה, שינוי חשיבה. מי שיעשה את התורה הזאת, הוא יצא לקדוש ברוך הוא משה רבנו. משה רבנו. עם הג'ינס, עם הטישרט, עם הנעלי נייק. הוא יהיה משה רבנו. הוא יהיה משה רבנו של הקדוש ברוך הוא. תזכרו טוב טוב מה אומר פה הרב הקדוש מברסלב. בוא נקרא. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים עבדים. כשאדם יודע שכל מאורתיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. כמו שכתוב בשם ההלל דבר, באלוהים ההלל דבר. וזאת הבחינה היא מעין עולם הבא. ושמרו חכמנו זכרונם לברכה, ביום ההוא יהיה השם אחד. ויקשו כי העידנה לב הוא אחד, ותרצו חכמנו זיכרונם לברכה, העידנה על הטובה הטוב והמתיב, ועל הרעה דיין אמת, ולעתיד כולו הטוב, שיהיה שם השם ושם אלוקים אחדות אחת. וזאת הבחינה אי אפשר להשיג אלא כשמעלה בחינת מלכות לקדושה מהגן העקום. כי עכשיו המלכות בממשלה לעקום, נקראים עבודת אלילים שלהם בשם אלוהים, כי יונקים מבחינת מלכות. נקראים עבודת אלילים שלהם בשם אלוהים, כי יונקים מבחינת מלכות אלוהים, כמו שכתוב אלוהים מלכים מקדם. וכשמעלים בחינת מלכות מבין העקור, אזי נתקיים כי מלך כל הארץ אלוהים. ואי אפשר להשיב המלוכה לקדוש ברוך הוא אלא על ידי וידוי דברים לפני תלמיד חכם. על ידי זה מתקן ומעלה בחינת מלכות לשורשה. וזהו פירוש ככל דברים. זהו וידוי דברים. זה בחינת מלכות, כמו דבר אחד לדור. דבר לשון מנהיג ומושל. ושובו אל השם, שיתקנו ויעלו את בחינת מלכות. בחינת אלוהים אל השם. היינו כנאמר לאל. בדבר, באלוהים מעלה דבר. היינו, שידע שכל מאורעותיו כולם לטובתו, ויברך על כל הדברים הטוב והמתים. וכשידע נקרא ידיעה שלמה, כי עיקר הדעת הוא אחדות של חסד ומובא בכתבי האריזל. זה נקרא דעת, היינו שלא יחלוק בין חסד לדין, ויברך על כולם הטוב והמתים. וזה נקרא השם אחד ושמו אחד, כמאמר חכמנו זכרונם לברכה, שלעתיד יהיה אחדות גמור, שיהיה כולו הטוב והמיטיב. וזה השם אחד ושמו זה בחינת אלוהים מלכות, כמו שכתוב היעז דוד שם אחד גימטריה אהבה. היינו הן השם שהוא רחמים, הן שמו שהוא בחינת אלוהים בחינת דין, כולם לטובתך מחמת אהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. כתוב את אשר יאהב השם יוכיח, וכתיב רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם עוונותיכם. קראנו הרבה, נקווה שנספיק להסביר מעט. הרב מסוק בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. על זה מדבר את כל התורה הזאת. ייקח לנו כמה שבועות עד שנבין איך הרב מהפסוק הזה מוציא את כל ההסבר שלו. אבל הכל בנוי על אנוכי השם אלוהיך. את התורה הזאת, תורה ד' של ליקוטי מוהר"ן, הרב כותב שהוא נתן אותה בחג השבועות תקס"ז, זה שנה לפני שהוא נפטר. ולפני שהוא אמר לתלמידים שלו את התורה הזאת, הוא אמר, אני רוצה לספר לכם סיפור מזקני הבעל שם טוב. סיפור שהיה בעל שם טוב. מה היה הסיפור? אני אקרא לכם, הוא מביא את זה בספר שם מוהר"ן, מה הסיפור שהיה בעל שם טוב. מעשה היה באיש אחד מאנשי בעל שם טוב שהיה חולה ונחלש מאוד.
בשלח שליח אחד לבעל שם טוב זיכרונו לברכה, שיבקש את הבעל שם טוב שיבוא אליו, שיסע לחולה. היה תלמיד אחד אהוב לבעל שם טוב, והוא נחלה, חולי מוות. הוא שלח שליח לבעל שם טוב, בבקשה תבוא אליי ביקור חולים, אני צריך אותך. שם טוב בא אליו, בעל שם טוב נסע אליו. הוא בא איש השליח לבעל שם טוב זיכרונו לברכה וסיפר לו שזה האיש הוא חולה, הוא מבקש שיסע אליו. החולה מבקש, תבוא כבוד הרב, תבוא. סע אליו הבעל שם טוב זקני זיכרונו לברכה, בוא אני סע אליו. ובדרך שאל האיש השליח את הבעל שם טוב זיכרונו לברכה, איך ייתכן שכשאדם עושה תשובה שלמה הרי בוודאי לא ימות קודם זמנו, וזה האיש חולה וידוע לי שעשה תשובה שלמה באמת, והוא איש קשה ועדיין לא בא בימים, הוא לא מבוגר, מפני מה לא יתרפא מכל יום? למה השם לא מרפא אותו? הוא עשה תשובה שלמה, אני מכיר אותו. הוא שואל את הבעל שם טוב השליח, למה הוא לא מתרפא? למה השם משאיר אותו חולה? והשיב הבעל שם טוב זיכרונו לברכה לשליח ואמר, אמת, בוודאי כן הוא, ועשה תשובה שלמה על כל חטאיו. אתה צודק, תחרט על כל העוונות שלו. מה זה תשובה? חרטה קבלה לעתיד, זהו, אני לא עושה את זה יותר. באמת הבעל שם טוב מעיד עליו, עשה תשובה שלמה. וזה שלא נתרפא מחמד שלא התוודע חטאיו לפני תלמיד חכם. יש לו חיסרון אחד, הוא צריך לספר את העוונות שלו לפני תלמיד חכם. כל עוד שלא יספר את העוונות שלו לפני תלמיד חכם, בעולם הבא לא יהיה לו כלום, הוא חזר בתשובה. אבל בעולם הזה החיצונים עוד יכולים לנקנוק ממנו, נקנים אותו. זה אמר בעל שם טוב לשליח. וזה שאני נוסע אליו, אומר לו, אני לא סתם נוסע לביקור חולים, זה שאני נוסע אליו כדי שיתוודה בפניי, אני חייב שיוציא מהפה שלו את כל הבושות שעשה, את כל העבירות, כל הדברים הלא יפים, אספר אותם בפה שלו ויתחרט עליהם לפני תלמיד חכם. ואז אומר לו הבעל שם טוב, ואם יתוודה לפניי תקף יתרפא, לא היום, יד הוא יהיה בריא. ואם לא ירצה להתוודות לפניי, כך אומר לו הבעל שם טוב, תכף יכבד עליו חוליו ויצעק אוי על כל איבריו וימות. מדע לך, אם הוא לא יסכים להתוודות הוא יישאר עקשן, אוי, כואב לו, כואב לו, כואב לו, בסוף הוא ימות, אני גם לא יכול לעזור לו. כי באמת הבעל שם טוב בעולמות העליונים בבית דין של מעלה אין עליו שום חטא ועבירה, עזר בתשובה, הכל נמחק, אין שום חטא ועבירה, כי עשה תשובה שלמה על כל החטאים כמו שצריכים לעשות, באמת התחרט. ואחרי הסתלקותו מעל הקליפות שום אחיזה בו, שום מחבל, שום מזיק לא יכול לעשות לו כלום בעולם הבא, הוא חזר בתשובה. כוותיקן כל מה שפגם, ואם יתוודה לפניי תכף יתרפא, ואם לא יתוודה יש כוח לחיצונים שינקמו בו בעולם הזה בגופו ובאיבריו עד שימה. אם הוא לא יתוודה בעולם הבא לא יהיה לו כלום, בעולם הזה עדיין לחיצונים יש להם אחיזה בו, עדיין הם יכולים לנוק ממנו את השפע שלו, את הבריאות שלו, ואז הוא מסובל, הוא יוכרע בסבל, הוא ימות. וכך הבא, אומר רבי נחמן הצדיק, ככה היה, בא אליו הבעל שם טוב ואמר לחולה בזה הלשון, איך שהוא נכנס אליו אמר לו, תשמע, אמור מה שאתה יודע והקדוש ברוך הוא יודע ואני יודע, תספר לי כל מה שהקדוש ברוך הוא יודע עליך, כל מה שאתה יודע על עצמך וכל מה שאני יודע עליך, זאת אומרת אני והקדוש ברוך הוא ואתה יודעים את כל העבירות שלך, תספר. ואמר לו שלושה פעמים, שתק, לא יחזיר לו תשובה ולא רצה לומר. חזר עוד פעם הבעל שם טוב, תגיד את העוונות שלך, לא רצה להגיד. ותכף התחיל לצעוק אוי על כאביו, וצעק בתמרומרים בפוטרות על כל כאב של איבר ואיבר, כי התחילו איבריו להישבר שקוראים חולי ברכין, לא יודע מה זה, וצעק מתוך חוליו עד שמת. כמו שאמר הבעל שם טוב, זה ברכה.
את הסיפור הזה סיפר רבי נחמן לתלמידים שלו, ואז הוא אמר להם את התורה הזאת. עכשיו אני אגיד לכם מה הקשר, אומר בעמליים רבי נחמן. מה הקשר בין המעשה של הבעל שם טוב לרפואה של היהודי הזה. אז אמר הרב, יהיה השם אלוהיך אשר הוצאתיך. פשטות של הפסוק, שם שעשיתיך את כל הניסים האלה. אבל חז"ל הקדושים אומרים שהפסוק הזה, הזילות הראשונה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לכל האומה כולה בעשרת הדברות. ובפסוק הזה הקדוש ברוך הוא תמן את כל עבודת השם של היהודי. כל מה שאתה צריך לעשות. זה מה ששמענו מהפה של הקדוש ברוך הוא, יותר לא שמענו. פחדנו, משה רבנו המשיך לדבר. והקדוש ברוך הוא אמר להם, אנוכי השם. יש הנהגה שנקראת מידת רחמים, שמיוצגת בשם י' כ' ו' כ' השם. יש הנהגה שנקראת דין, גבורה. של קשיים, של בעיות, של צרות, של נפתולים, של חיים לא קלים. וזה נקרא אלוקים, הנהגה של אלוקים. לפעמים הקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם במידת רחמים, י' כ' ו' כ'. לפעמים מתנהג איתו מידת הדין. מי קובע? אתה קובע. איך שאתה מתנהג, מתנהגים איתך. מן דקפיד, קדם. מן דקפיד, קדם. אתה מקפיד על אשתך, מתנהגים איתך מידת הדין. אתה מקפיד על השכן, מתנהגים איתך מידת הדין. אתה סלחן, אתה רחמן, אתה נחמן, מתנהגים איתך עוד דבר בשמיים. אתה קובע מה איך התנהגו איתך בשמיים. אותו תוצאת, וזה אצל ההתנהגו איתו מידת הרחמים, זה התנהגות ומידת הדין. לפי מה זה נקבע? התנהלות שלך. אתה מחייך, מאיר פנים, מחייכו לך. יאיר השם פניו אליך. אתה לא מחייך, אתה נראה פרצוף עצוב, פרצוף עצבני, אתה לא מסתכלים עליך. השם צילך, אני אצל שלך. אתה מעביר על פשע, השמים יעבירו על פשע. אתה לא מעביר על פשע, לא מוכן לוותר, לא יוותרו לך בשמים. אז הרחמים והדין תלויה לפי הנהגת האדם, אבל הכל לטובתו של האדם. גם שהשם יתנהג במידת הדין עם האדם, זה לטובתו, לטב עביד. רק זה בא לו במידת הדין, בדרך הגבורות, בדרך הקשיים, בדרך הנפתולים, אבל זה גם לטובתך. לא עשיתי לך שום דבר, לצחצח את הנשמה שלך. הקדוש ברוך הוא, כל העבודה של היהודי בעולם הזה, אנוכי השם ואלוקיך. המידת רחמים זה בדיוק במידת. אתה צריך להבין, כמו שאני מתנהג איתך ברחמים, זה לטובתך? אתה מבין את זה? מידת הדין זה לטובתך. לכן אומר רב, הוא מתחיל את התורה, כשאדם יודע שכל מעורותיו הם לטובתו. מה שקרה איתי לטובתי. דוגמה, אמא לקחה את הילדים שלה לקנות בגדים, לקנות נעליים. יאללה, בואו קונים נעליים לפסח. באו להיכנס לאוטו, הקטן שכנפל, פתח את השפה, התחיל לבכות, וואי וואי וואי, איזה צעקות, איזה אבא לוקח. יאללה, לא נוהב, בואו נכנס לאוטו, נסו לאוטו, התחילו להתקוטט באוטו, זה נותן לזה, זה נותן לזה מכה, זה רב איתו, אני מקדימה, אני מאחורה, אני ליד החלון. הסכנה הזאת מסתכלת אחורה, לא יודעת איך היא נוהגת, איך היא זה, תפסיקו להריב, תפסיקו. עבר איזה אוטו, עקף אותה, לא סלף, שרת להראות לה את המראה גם כן עליו, איך אומרים? איזה מידת דין, איזה קושי. הגיע לחנות, הכנתה את האוטו, לחניה שם עליו, הבת שוטר נתן לדור, 500, איזה יום נעס. נכנסו לחנות, לא מצאו את הבגדים, כולם לא רוצים בגדים, זה לא מתאים לכם, זה בחורים. חזרה לבית, אני בחיים לא יוצא. זהו, רק בשביל זה השם לא ברא את העולם. השם ברא את העולם רק לא בשביל זה. שאני אתנהג איתך מידת הדין, ואתה תדע זה לטובתך. אתה תבוא לבית אחרי יום כזה, תגיד, השם, אהוב איתי, איך אתה צחצחת לי את הנשמה, איך אתה... כל יום אני אצא איתכם. כשאדם ידע שכל מאורעתיו הם לטובתו, כל קושי שהבאתי עליך, כל מידת דין שהבאתי לך, כל משוכה ששמתי לך, אתה מחפש חניה לפעמים לא מוצא. בחיים אני לא בא עם האוטו לעיר יותר, לא. כל מאורעותיו הם לטובתו, זה לטובתך שאתה מתעייף פה למצוא חניה. יש לזה טובה. יש לזה תכלית, זה לא סתם אני עושה לך את זה.
אומר הרב, כשאדם יודע שכל מאורותיו לטובתו הוא בחינת עולם הבא, אתה שלמות, אתה הגעת לעולם הבא, זה העולם הבא. בעולם הבא הגמרא אומרת, אדם יגיד לשם על הטוב ועל הרע, הטוב והמיטיב, הוא יבין כמה רע כמה הוא טוב לו. אם אתה בעולם הזה באמונה מצליח שהקושי היה והמכשול, אמרת לי שאתה חבר, הולכים להורים שלי שבת. לא, לא רוצה לך תלם שבת. לא רוצה? כן, לא, אני לא הולך תלם. לא טוב לי שם, לא זה, לא. אתה לא מחמיץ לפנים כל השבת. אתה לא עושה לפרצופים כל השבת. כל שומר לשבת שלום. הוא לטובתי. השם, עשית את זה לטובתי. אתה הגעת לעולם הבא. אומר הרב, זה בחינת הדעת. אנחנו מבקשים, אתה חונה לאדם דעת. השם, אתה נותן מתנה ביחידם דעת, תן לי דעת. אם אין דעת, תשובה מניין, אתה אף פעם לא תחזור בתשובה. מה זה הדעת? כותב הרב בפסקה האחרונה ד', כי עיקר הדעת הוא אחדות של חסד וגבורה. שאתה יודע שהגבורה זה חסד. שהקושי השם הביא לי זה חסד השם. זה הדעת. קנית מה חסרת. אם יש לך את זה, אתה לא צריך בבא קמא, אתה לא צריך בבא מציאה, אתה לא צריך חושב משפט, אתה לא צריך כלום. אם יש לך את זה, יש לך את הכל בחיים. דעת קנית מה חסרת. לא חסר לך כלום. דבק ולבק. אם דעת לא קנית, אם דעת חסרת, מה קנית? כלום אין לך בחיים. מה אין לי כלום? תראה, אני יודע ספרים. כלום אין לך בחיים. כל השאיפה של היהודי זה הדעת. תן לי דעת, לפני שאתה מתחיל לדבר עם השם, תן לי דעת. מה זה דעת? אתה הורית על הדעת, כי השם הוא האלוהים. הדין שלך זה רחם עליך. אתה הורית על הדעת. זה הדעת, זה השלמות, זה העולם הבא. כל שיש בו דעה כאילו נבנה בית המקדש בימה, ואתה בעולם הבא, זהו. אם בא לך קושי מהעובד, בא לך קושי מהשכן, מהילד, משתך, ואתה מבין, זה לטובתי. ביטויים שלך, תכף נראה איך אדם מגיע לזה. הביטויים שלך לא ביטויים של גויים. אני איתך גמרתי, אני לא רוצה לשמוע עליך יותר. אני לא רוצה אותך בתור בן שלי. ביטוי הזה, זה לא לטובתי. שאישה באה לבית ואומרת, אני יותר עם הילדים לא יוצאת. מה הביטוי הזה אומר? הקושי לא היה לטובתי. זה לטובתי, זה חסד, הגבורה הזאת זה חסד. עיקר הדעת הוא ייחוד בין החסד לגבורה, זה הדעת. אני מבקש מהשם כל החיים שלו, השם תן לי דעת, תן לי דעת. בונו של עולם, אתה עושה רק טוב. מה טוב שמך, אתה עושה רק טוב, קוראים לך טוב. שאלו אותך איך קוראים לזה, לא? הטוב. הטוב. הטוב שמך הולך נעלה עוד. האל הטוב. האל הטוב. כשאתה תחיה ככה, אתה שלם. אתה הגעת לעולם הבא. בהשם על אל דבר, באלוהים על אל דבר. הבא בקמה, הבא במציא, האחוש, את הגבן העזר בא לעזור לך להגיע לנקודה, אנוכי השם אלוהיך. אומר רבי למלך, כל המצוות, כל התורה שבא אחרי עשרת הדיברות, מי את פרשת יתרו עד סוף ספר דברים, כל השישה סדרי משנה, כל התורה לעזור לך שאנוכי השם אלוהיך. כמו שאני השם ככה אני אלוהיך. כמו שאתה ברחמים, אם אתה נכנס לאוטו וכל הרמזור עם ירוק והילדים לא רבים, והגעת בדיוק חניה ליד החנות, ויצאת, בדיוק מצאת בגד שאתה רוצה. והילדים היו נחמדים, וחייכנים, וצחקו, ואיזה יופי היה, ואיזה פסטורליות, וקניתם פיצה, ואכלתם, ועולם הידיים, ולא החולצה, והגלידה לא נפלה על אף אחד, וחזרתם לאוטו, הבית, וכולם היו רגועים, והתקלחו, והלכו לישון. אתה ממש זה לטובתך? אין, איזה יופי. בדיוק אותו דבר, גם כשזה היה לך במכשולים. זה צחצח עליך את הגוף, זה צחצח עליך את הנשמה. אם אתה מבין שהחסד זה גבורה, וגבורה זה החסד, זה ייחוד, זה אותו דבר, השם עושה את זה לטובתי.
והוא הביא לי קושי, הייתי מישהו קשה, זהו. אני הייתי קשה עם השכן, הייתי קשה עם, עם אשתי, הייתי קשה עם הילד, הייתי קפדן, קפדו איתי, הקפידו עליי. מן דקפיד, קפדינן בעדיה. אבל זה מצחצח אותי. אם שכן הזמין לי משטרה, זה כמו שהוא הזמין לי פיצה. זה הדעת, זה הדעת, תדעו לכם. שמעו חבר'ה, הייתי אתמול בהרצליה. ניגש אליי יהודי, הוא אמר לי את השם שלו, אני לא זוכר. אבל אני מקווה שהוא יתחיל להגיד את השם שלו. סיפור אמיתי, אתמול הוא אמר לי. הוא אומר לי, הרב, יש לי חנות בהרצליה, לידי יש עוד חנות. יש מעבר בין שתי החנויות. בא אחד לקח את החנות לידי, לקח 20 שנה שכירות. איך שלקח את החנות, פרץ את הקיר, את כל הסחורה שלו פרץ עד החנות שלי. אין מעבר לחנות שלי. אין מעבר. זאת אומרת, קליאן רוצה לבוא לחנות שלי, צריך לדלג על הסחורה שלו. אני יכול להרים טלפון, שנייה, על הפקחים. צ'יק צ'ק בסדר, נגמר עשי. אבל אמרתי, כך הוא אמר לי. הוא לא יודע, הוא פשוט, לא גאון, לא רע. פשוט, יהודי עומד לחנות. אמר ריבונו של עולם, פעם אחת אני רוצה לראות שאני הולך איתך ואני ממש אתה עושה לי טוב וזה לא רע, אני רוצה לראות מה יהיה עם זה. בוא תאה בך השם. לא עושה כלום. מה שלושה ימים היה לי קשה, מה זה קשה היה לי, אבל אמרתי השם, אני פעם אחת רוצה לבדוק אותך. אני רוצה לבדוק אותך שגם מידת הדין זה לטובתי, גם הדין זה לטובתי. כאילו עכשיו הוא נתן לי עוד מטר מהחנות, לא רק הוא לקח לי שתי מטר. הוא אומר, הרב, לא עברו כמה ימים, הבחור שכזה סגר את החנות, הביא מישהו אחר במקומו, ההוא שבא חדש לחנות, הכניס את החנות שלו פנימה כמה מטרים, הכניס את החנות פנימה, עשה ויטרינה, זאת אומרת, הרחיב לי את המעבר, אם היה לי מעבר ככה, עכשיו היה לי מעבר ככה, ולא עשיתי כלום, לא דיברתי לו כלום. בשם מעלל דבר, באלוהים מעלל דבר. כמו שאם היה מישהו נותן לי עוד מטר מעבר, מה הייתי אומר? איך אתה טוב השם, איך אתה טוב. ככה לקח לי כמה מטרים מהמעבר שלי. למה אתה טוב השם, אתה מה שם אתה טוב. אם אתה הגעת לזה, אתה בעולם הבא. זהו זה, אתה השלמת את עצמך בעולם. לא חסר לך כלום בחיים. אתה בשלמות. זה מה שאומר הרב. הפסקה הראשונה, כמו שכתוב בשם מעלל דבר, כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. אתה כבר לא חי בעולם הזה, אתה מנותק מהעולם הזה. אתה. אבל תראה, לא קליתי תפילין רבנו תם, עוד לא עשיתי זה, עשבתי זה. לא חשוב, אתה לא צריך יותר כלום בחיים. אתה הגעת לשלמות. אתה הגעת לשלמות. אם אתה הגעת לזה, אתה בשלמות, אתה בעולם הבא, זהו. עולם הבא זה אין, אין מה להשיג יותר, זהו. אתה הגעת לקצה של הפירמידה, למשה רבנו. כמו שכתוב בהשם מלא דבר, באלוהים מלא דבר. וזאת הבחינה, אם אין עולם הבא. כמו שאמרו חכמינו, זכרנו לברכה, ביום ההוא, מה זה עולם הבא? מה היה... המאפיין של עולם הבא. ביום ההוא יהיה השם אחד, הוא שמו אחד. הוא לא אחד? לא, היום אנשים מחלקים בין הטוב לבין הרע. אומרים ככה, על רע אומרים ככה. הוא צריך אמונה כדי להאמין שזה טוב וזה רע, זה אותו דבר. אבל בעין הוא לא רואה את זה. בעולם הבא אנשים יראו את זה. יראו שהרע זה לטובתו. הוא שאדם רואה אצל רופא שיניים. באחד. כולם יבינו את זה, אומר השם. אומר הרב, שאדם מבין שכל מורתן לטובתו, זה בחינת עולם הבא. ואיך מגיעים לזה? טוב, הבנו את התיאוריה הרב, אבל איך מגיעים לזה? מסביר הרב בפרטרות, איך מגיעים לזה? איך אדם מגיע לזה? איך אדם מביא את עצמו לכזה למידה, פרקטיקה, שכשבא לו מכשולים, לפי כוחו כמובן, השם לא מביא לו מכשולים שלו לפי כוחו. השם לא מבא עם האדם במידה דין שגדולה. מה שאתה יכול לעמוד בו? אישה, פרנסה, חברים, בריאות, מביא לך את זה ביכולות שלך. לפום גמלה שכנע, אני לא מעמיס עליך מה שאתה לא יכול. לא יביא עליך מעמסה שהבאתי על משה רבנו. יביא עליך מעמסה שאתה, יש לך את הכלים להתמודד איתם.
אז אומר רב, אז איך נגיע לזה? איך נגיע למצב הזה שהשכן יזמין לי משטרה, אני אראה לי פיצה? איך אני אגיע לזה? אז אומר הרב, וזאת הבחינה אי אפשר להשיג, אלא כשמעלה מלכות הקדושה מהגלות מבין העם. יש נקרא מלכות הקדושה, מלכות זה הפה, מלכות פה, תורה שבעל פה. הפה של האדם זה המלכות שלו. וכשאדם קורא לו כל מיני מאורעות בחיים, מה אתה מתבטא מהפה שלך? אתה יכול להתבטא כמו שהגוי מתבטא. הוא הפסיד את החנות כי פתחו לידו. פתחו בדיוק חנות, פתחו רמי לב לידו, אז הקיוסק שלו נסגר. זה דיבור של עקום, של גוי. עובד כוכבים ומזלות, שתולה את המאורעות בעולם לפי הכוכבים, מזלות, גורמים. זה נקרא דיבור עקום. כשאתה אומר דבר כזה, אתה לוקח את המלכות של השם שהיא מנהלת את העולם, ומלכותו בכל משל, ואתה מעביר אותה לגויים, לעקום, אלוהים אחרים. אתה אומר, זה מאורעות העולם, ככה השם גרם לו לפי זכויותיו ועוונותיו, לפי הצורך הרוחני שלו. אז כשאדם מתבטא בדבר כזה, הוא לוקח את המלכות ושם אותה אצל הגויים. והשם אומר, שם המלוכה, תחזיר לי את המלכות. תחזיר לי. כשאדם רואה איזה מדינה נכשלה בקרב, למה הם ניצחו? הם יש להם טייסים טובים. זה מלכות עקום. זה דיבור של עקום. כי הקדוש ברוך הוא אמר, אינה מלך נושע ברוב חיל. גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר הסוס לתשועה. ברוב חיל לא ימלט. בכלל לא קשור אחד לשני. אין איזה שם קשר. אבל כשאתה מתבטא, כמו שהגוי מתבטא, אומר רב, אתה לוקח את המלכות שם ונותן אותה לגויים. לכן על זה הדרך, למה הוא נהיה חולה? חולה יכלו לו את הלב. הוא נהיה חולה כי הוא לא עשה ספורט, הוא נהיה חולה כי הוא נתן אותו. כל מיני דיבורים של עקום. זה לא נזה שבא שהוא נהיה חולה. זה לא עשי. למה הוא התגרש? הוא התגרש כי אמא שלו חמתו התערבה תמיד בה. זה דיבור של עקום. הוא התגרש בגלל העוונות שלו, בגלל חמתו. קדוש ברוך הוא עשה שהוא התגרש. קדוש ברוך הוא עשה שהוא התגרש בגלל העוונות שלו. זה מלכות הקדושה. המלכות זה הפה. כל המלכות של האדם זה הפה שלו. קסם על שפתי מלך. הוא דבר מלך שלטון. כך אומר הפסוק. מה יוצא לך מהפה? זה המלכות. זה המלכות. אשתו לא עונה לשבוע לטלפון, רבה איתו, לא מדברת איתו. מה אומר עליה? רעה, היא רעה. כשהיא מחליטה, היא רעה. מלכות עקום עכשיו. אתה לקחת את השם, את המלכות של השם, ושמת אותה. בעלה נגע בסמים. זה מלכות עקום. לקחת את השם, שמת אותו עכשיו אצל העקום. עשיתי לך את הצער הזה בעלך, תפסת אותו עם סמים, זה שמגיע לו. אומר הרב, כשאדם לוקח את המלכות לקדושה, ומוציא אותה מעקום, הוא מתבטא תמיד, זה השם וזה מגיע לי. אומר שאתה מעלה את המלכות, התברך, כמו שהוא כותב, וזאת הבחינה. אי אפשר להשיג, אלא כשמעלה בחינת מלכות הקדושה מהגלות בין עקום. כי עכשיו המלכות של העקום. פתחו רדיו, מה? כל המלכות של העקום. הוא ירד בגלל ככה, הוא עשה ככה בגלל ככה. זה מלכות עקום. זה הכל בעקום. הדיבורים של עקום, של גויים. זה דיבור של יהודי. ככה יהודי מדבר? יהודי לא מדבר ככה אף פעם. יהודי יודע שכל מקרנו הם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם כלל. כל מה שקורה איתנו זה ניהול של השם. אין פה שום התנהלות טבעית. אין לאדם חלק בתורת משה עד שנכיר שכל מקרנו הם ניסים, הכל זה התנהלות של השם, הכל. אז הוא אומר, בשביל זה נקראים עבודת אלוהים בשם אלוהים. עבודת אלוהים, למה הם נקראים אלוהים?
כי יונקים ממלכות הנקרא, אלוקים. הם לוקחים את הכבוד. אתה מביא להם את זה, שהמוראות, הטבעיים, והתנהלות, והעולה, זה מה שיצר, את מה שיצר את התוצאה. אז אומר הרב, כן, ואי אפשר להשיב המלכות לקדוש ברוך הוא, אז איך אני אבוא לידי מצב כזה, שכל מה שיקרא לי אני אשר אגיד את המלכות זה כי לשם המלוכה. איך אני אבוא למצב כזה? איך אני אגיע למציאות כזאת שכל כישלון, שכל ברוגס אשתך תעשה איתך, וכל ילד שיזלזל בך בבית, וכל מי שיעיר לך, תאשר, תפני את זה לשם, תן את המלכות לשם. איך אתה תעשה את זה? הבנו, אומר הרב, כדי להגיע למציאות של להבין שכל מורותיו לטובתו, צריך לעלות את המלכות לקדושה. אבל איך אני מעלה את המלכות לקדושה? זה גם עבודה. אומר הרב, זה צריך וידוי לפני תלמיד חכם. שכשאתה חוטא, אתה עושה עוון, ואתה מתוודה. הקדוש אומר, אתה מתוודה, זאת אומרת, בסמיכות לעוון, עשית טעות, דיברת לשון הרע, כעסת, הוצאת כללה מהפה, ברכת לא בסדר, ברכת, איך אומרים, בצורה מבישה, השם היה מתבייש לשמוע אותך ככה. ואתה מתוודה מיד. השם בר, השם מותרם, מה עשיתי לך? איך התנהגתי, השם? אומר הזוהר הקדוש, ברגע שאתה מתוודה, אתה עוצר את הענישה נגדך. אין כוח לענישה בשמיים להעניש אותך יותר, על העוון שלך. אם חיכית ולא התוודית והגיע מקטרג לפניך לשם, אתה מסובך. אבל אם אתה התוודית לפני שהמקטרג הגיע, המקטרג מגיע, כמו שגמרא אומרת, הנשמה עולה כל לילה, מה המקטרג, יש מישהו עבדו בכל יום ויום, אתה מיד אחרי העוון, סמיכות לעוון, הגיע המלחמה שאתה התוודית על זה. השם, חשבתי מחשבות רעות על פלוני, תראה. אדם לא רוצה, אדם אוהב להסתיר את זה. אם תראה, חשבתי זימה, השם, תראה, איך אני מתבייש, השם. האדם אומר, לא, שתהיה, לא נורא, לא, כולם ככה. אומר, אז זהו הקדוש, אתה לא מתוודה. אתה נותן רשות עכשיו למקטרג להגיע לשם, כשהמקטרג יגיע, הוא גם דורש עונה. ואז מפעילים עליך מידת הדין. אומר, אבל אם אתה מקדים את המקטרג, קרא לכם את הזוהר, אומר. זוהר הקדוש אומר כך, מאן דמשתעה ומפרט חטאה על כל מה דעבד, פרש את כל מה שעשה. הכל הוא מפרש, עד כדי כך שהרב מברסלב אומר שצריך ללכת רק להתוודות על העוונות שלו, כי כל רגע הוא עושה עוון. פה הוא שיקר, פה הוא קילל, פה הוא הסתכל, פה הוא חשב, כל הזמן. אומר הזוהר, מאן דמשתעה ומפרט על מה דעבד, מקטרגה דקיים תדיר כמי קודשה בריחו לחווה דברנש לטבוע עליהם דינה. כיוון דאקדים ברנש מפרט חטאה, אתה הקדמת אותו ופירשת את החטא שלך לשם, פירשת את החטא. אשתך התקשרה, לא ענית לה, חטא מסכנה צריכה אותך, סתם לא לך כוח. השם, תראה איזה רע, אני לא עונה לה, תראה, השם, מתחרט על זה, השם. מתחרט על זה, השם, מתחרט על זה גם. בא מישהו ביקש מחל, והיה לך, לא נתת לו. היה לך. היה לא אמנת בשם. לא נתת לו. הוא הלך. מתוודע על זה? השם, אני מתבייש. מה אני אעשה, השם? לא נתתי לו, אני מתבייש, השם. תחרט השם, תבייש. אם יבוא המקטרג לשם, לא תראה השם כסף תלווה את עמי. היה לו. הוא לא ימין בך ללוות כסף. הוא יבקש עונש המקטרג. אבל אם אמת והתוודת על השם, אומר הזוהר, וכיוון דאקדים ברנש ומפתורי כל אחד ואחד ולא אשיר, פטרה דפומה לאו מקטרגה. אתה לא משהו לא פתחון פה למקטרג. אני כבר אמרתי הכל השם.
תראו איזה אלוה הרחמן יש לנו. הוא אומר, רק תבואו תגידו מה עשיתם. איש אישה אשר יעשו. וכל מצוות השם אשר לא תעשינה והשם, ותוודו. פה תגיד לי, הכל נגמר, תדאג.